שהוא בצוות של המועדון, לכל מי שעזר לנו. בראבו זהבה. והפרס האחרון מגיע למשה אלברט. רבותיי, הבחור הזה, אין לכם מושג כמה שהוא עוזר, כמה שהוא תורם, ותחת לנו את הפיקוד על כל מה שקשור לאינטרנט, את ההקרנות של התחרות. הוא עזר, עבד ביחד עם אלי, נתנו פה תרומה בלתי רגילה, שעות, בחור צנוע ומקצוען, ואני מאוד מודה לו. בתחרות הבאה הוא יעשה איתנו ביחד. בנוסף לכל הוא מקבל פרס חברות כבוד מועדון טניס הפועל תל אביב. איפה משה? יפה. כבוד. גברים, מקום שני, תנחומים, ברק אילתי. ברק, הכל נתרם לילדים ערבים. מקום שני במיקס דאבלס, אניאס ועירית אניאס. ראשון, שלומית, סבירסקי ודורון, לא עושים עבוד השם שלך, בגלל שאני ראיתי אתכם. הזוג הבלתי מנוצח. זוגות גברים 55 פלוס, מקום ראשון אבי פוזנרזון ואיציק סער. איציק סער לא נמצא. איציק שלח נציגה. פוזנרזון, תהלה את זה. זוגות גברים 45 פלוס, מקום שני דוד עזרא ואילן ורזיגר. זאב לבנה ושלמה בללי, רק זה לא הכל. בואו חבר'ה, בואו להזיז את הרגליים, תישארו פה ואחר כך שתהיו רעבים, יש לנו גם סטייקים על האש, בשר אדום, בשר טחון, מה שאתם רוצים. חניך שלו צחי לא פה, כך גם במקומו. מקום ראשון יורם ברון וטל ארוס. טל ארוס, איפה טל ארוס? יפה, גם החניך שלו מתאמן בווינגט. אני רוצה להגיד פה, שלום לכולם, רוצה להגיד פה שתי מילים טובות, שעשה עבודה במשך חודש שלם, יושב לי פה על המגרש, וזה יושב ראש הסניורים רונן שטרס. עושה עבודה מאחוריהם, לא רואים אותה. לי היה מזל, אני בתור מנכ"ל איגוד הטניס, היה לי מזל גם לעבוד עם בחור גיורא, שכולכם בטח מכירים אותו וזוכרים. אני רוצה להגיד למשה חביב שיש לך מזל שקיבלת את רונן, באמת. רונן גם יודע לשיר, אחר כך הוא ישיר לנו כמה שירים פה, ירושלים של זהב וזהו, זמר, ראיתי אותו ככה, אחר נולד. יפה רונן, 90 פלוס. יפה. מקום ראשון, בת שבע מנדל, חזרה לסבב וגדול. בואי בת שבע, בואי. עלינו מהדרום. לפתוח תחרות חדשה, קטגוריה חדשה לנשים 60 פלוס, כי חברה שלא מכבדת את המבוגרים שלה, אין לה כל כך עתיד. תודה. יפה. נשים 50 פלוס, מקום שני, רותי אידלמן. איפה היא? איפה היא? איפה היית בגיל 10? תגידי לי, איפה? שמש פה איתי מה היה. שנה הבאה תתחילי ב-6 בבוקר את התחרות שלך. כולם הפועל תל אביב. מועדון של נשים נהיינו פה.
כל אישה שרוצה לשחק טניס לבוא להפועל תל אביב. הגברים מכבי צרפת, המשקפיים האלה הורגות אותי, אני לא רואה מי שבא, רק מי שקרוב. יפה, מסתכל לא רואה. מקום ראשון, ג'וליאן מילנר. היא רצתה בשבת, לא ביום שישי, לא לדפוק את הנשים, הכל קיבלת וגם מקום ראשון. וגם את הפרסים אחר כך הכל היא זוכה ויש לה פה עסק עם הטניס. יפה. יפה, טוב. גברים 75 פלוס, מקום שני שלמה בניטה, 75 פלוס. אתם יודעים מה זה? כל בוקר הוא בא, הוא משחק, 70. שלמה הוא לא שומע, בוא, ישי. אני כבר שעה מדבר עליך ואתה באוזן הזאת לא שומע. 75 פלוס, חיליק שפירא. לא רק שהוא מקבל גביע, הוא מקבל פרס. אנחנו רוצים לעודד את המחלקה הזאת. ארוחה זוגית במלון דניאל. מחלקה גריאטרית מתקדמת. גברים 70 פלוס.